שלום לכם. כשרמי הגיע אלינו למדרשה, הוא בכלל לא היה דתי. לפני כמה ימים כשהתחלנו ללמוד ושאלתי אם יש שאלות, רמי הרים את היד. לי יש שאלה, הוא אמר. היא אמנם לא קשורה לשיעור, אבל למדנו כאן שהשקפה והבנת הנפש היא גם תורה. כשהסכמתי איתו, הוא שאל אם אני יודע להסביר מה קרה לליברמן. וכשאני שאלתי איך ליברמן קשור להשקפה, רמי הסביר. לא כל כך נעים לי, אהרון, הוא אמר, אבל בבחירות שלפני האחרונות הצבעתי ליברמן. הייתי אז ימני, חילוני, אבל כזה שהמסורת חשובה לו, וליברמן ישב בדיוק על המשבצת הזאת. מצד אחד הוא ימני ולא דתי, אבל מצד שני החברים הכי טובים שלו חרדים. לכן, אהרון, אני שואל מה קרה לו. איך בן אדם יכול להתהפך ברגע אחד? איך מי שמכנה את הח"כים הערבים גיס חמישי, פתאום לא פוסל את האפשרות לשבת איתם? איך מי שהיה החבר הכי טוב של החרדים בפוליטיקה, הפך בן לילה ללוחם הכי גדול נגדם? תגיד, איך נפש האדם, אהרון, יכולה להכיל מהפך כזה, אתה מבין? ליברמן הוא חידה בשבילי, לכן אני שואל. כשרמי סיים, אמרתי לו שאני מבקש להעצים את השאלה שלו עם סיפור משלי. בשנת 2001 שלח הגאון מרן הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה את הבן שלו, הרב דוד יוסף שליטה, אל אביגדור ליברמן. למה? כי ליברמן היה שר התשתיות וחברת החשמל הייתה תחת האחריות שלו. ובגלל שלמרן כאב מאוד שיהודים בחברת חשמל מחללים שבת בסיטונות, הוא שלח את הבן שלו לבקש מליברמן לפעול כדי לצמצם את חילולי השבת בחברת החשמל. באותם ימים, רמי, לפנות לליברמן בנושא השבת לא היה משהו על טבעי. באותם ימים החברים הכמעט יחידים של ליברמן בפוליטיקה הישראלית היו החרדים. באותם ימים לליברמן לא היה דבר וחצי דבר נגד לומדי התורה. להפך, כשהוא הגיע לנחם את האדמו"ר מפרמישלן, לא הייתה לו שום בעיה ללחוש באוזן של האדמו"ר שהוא מאוד מאוד אוהב את לומדי התורה, אבל בשקט. ומה עם לימודי ליבה? באותם ימים הנושא הכל כך לא חשוב הזה ממש לא העסיק את ליברמן. מי שהעסיק אותו אז היו ארגוני השמאל, שאז הוא כינה אותם מתייוונים והם כינו אותו פשיסט. בדיוק בגלל זה, רמי, כשהרב דוד יוסף נפגש איתו בקשר לחברת חשמל, ליברמן התקשר על המקום כדי לסדר את העניין, והיה לו חשוב לא פחות להראות שזה חשוב לו. עכשיו אתה מבין, רמי, למה השאלה שלך כל כך חשובה? איך יכול להיות שמי שאוהב את לומדי התורה, גם אם בשקט, מכנה אותם בכל אברכים שחיים על חשבוננו ומנסה החוק כדי להוציא אותם מהישיבה? איך מי שרץ לחברת חשמל כדי למנוע חילול שבת, מתנה את החזרה שלו לממשלה בביטול חוק המרקולים שקשור לשבת? איך מי שהיה החבר הכי טוב של הח"כים החרדים, היום טוען שהבעיה שלו היא בכלל לא עם הציבור החרדי, אלא עם הנציגים שלו, כאילו שהציבור החרדי הוא איזה עדר של ילדים קטנים שמישהו מחליט בשבילו? לכן אתה צודק, רמי, ליברמן הוא באמת חידה. אלא שהפתרון שלה נמצא בפרשת השבוע. בפרשת ויצא התורה מספרת איך יעקב הגיע ללבן הארמי לחרן כדי לגור אצלו, ואיך אחרי שהוא מגיע המזל של לבן מתהפך. חז"ל כותבים שאחרי שיעקב מגיע ללבן, נולדים ללבן ילדים, והוא נהיה גם עשיר, ושזה היה כל כך בולט שאפילו לבן מודה בזה, שנאמר, ניחשתי ויברכני השם בגללך. מה שמעניין זה שאפילו שאר תושבי חרן, שהיו עובדי אלילים, ידעו גם הם להצביע על הגורם למהפך הכלכלי שהתרחש מול העיניים שלהם, ויש לי הוכחה, רמי. תגיד אתה, רמי, חשבת פעם למה לבן החליף את רחל בלאה? מה היה אכפת לו לתת ליעקב את רחל? בדיוק בגלל זה. חז"ל כותבים שכשהגיע זמן החתונה, לבן נפגש עם חברי הקואליציה בחרן כדי לדון בשאלה איך ניתן למנוע מיעקב לעזוב את חרן אחרי החתונה, כדי שהכלכלה תמשיך לשגשג בגללו, והם אלה שיעצו לו לתת ליעקב את לאה, כדי שישאר לעבוד בחרן בשביל רחל. הבנת, רמי? כולם בחרן ידעו שהמהפך הכלכלי התרחש בגלל בחור ישיבה שהגיע מארץ ישראל. אלא שבדיוק כאן מגיע המהפך. כשיעקב בורח מחרן לארץ כנען, לבן רודף אחריו, ובפגישה
המנגינה של לבן משתנה לגמרי. פתאום לא רק שהאושר שלו לא קשור ליעקב, אלא שאפילו מה ששייך ליעקב הוא בעצם של לבן, שנאמר, ויען לבן ויאמר אל יעקב, הבנות בנותיי, והבנים בניי, והצאן צאני, וכל אשר אתה רואה, לי הוא. אתה מבין, רמי, איך ביום אחד לבן מתהפך, איך מי שהתהדר בבחור הישיבה שהיה גר אצלו והביא לחרן ברכה, פתאום שונא אותו. איך מי שהודע שכל הברכה שלו באה בגלל הדתי שגר אצלו, פתאום קורא לו גנב וטוען שכל הרכוש שלו בעצם שייך לעצמו. והתשובה פשוטה. לבן היה פוליטיקאי, ולפוליטיקאי יש אמת מידה אחת בלבד. מה טוב לו ומה מזיק לו. לכן כשלבן הבין שיעקב מביא ברכה, הוא היה בעד יעקב, אבל כשיעקב הלך, הברכה נגמרה, וכשהיא נגמרה, לבן חשש שלא יבחרו בו יותר. אז הוא הפך את יעקב אבינו לגנב. הבנת? בימים שליברמן היה חבר של החרדים, האינתיפאדה השנייה הייתה בעיצומה, ואז הציבור בישראל היה עסוק בביטחון ולא ביחסי דת ומדינה. לכן, כדי להיבחר לכנסת היה צריך טרנספר. אבל היום זה כבר סיפור אחר. האינתיפאדה ברוך השם מתה, וברוך השם אין פיגועים, וערביי ישראל כבר לא מפחידים את הבוחר כל כך, ואפילו ליברמן יודע שעם המילים גיס חמישי, לא מצליחים להגיע כל כך רחוק, ובדיוק בשביל זה יש את החרדים. ככה המאבק בחילול שבת של חברת חשמל הופך למאבק בחוק המרכולים. ככה לומדי התורה האהובים בשקט הופכים לנטל כלכלי בכל, וככה מי שכונה בידי השמאל פשיסט הופך בן לילה למומלץ השמאל לפרס ישראל על מפעל חיים. זה לא פטנט חדש, רמי, זה כבר קרה. מצד אחד ויברכני השם בגללך, אבל מצד שני כל אשר אתה רואה לי הוא. איפה הבעיה, רמי? הבעיה היא שליברמן לא לבד. כמעט כולנו כאלה, כולנו פוליטיקאים, כמעט כולנו קובעים מה נכון וראוי ומה לא, לפי הנזק או התועלת שנגרמים לנו. תגיד, למה כשהשכנים סוגרים מרפסת, אנחנו כועסים על האנוכיות שלהם, וכשאנחנו רוצים לסגור, אנחנו כועסים על השכנים, צרי העין שלנו? למה כשחוסמים לנו את החנייה, אנחנו מתפוצצים, וכשאנחנו עוצרים לרגע רק כדי למשוך כסף ומצפצפים לנו, אנחנו מכינים את אלה שמצפצפים פראי אדם? למה? כי גם אנחנו פוליטיקאים, וכמו פוליטיקאים, גם אנחנו קובעים את העקרונות שלנו לפי הצרכים, וכידוע שבפוליטיקה הצרכים משתנים. כשהצרכים משתנים, משתנות הדעות, וכשהדעות משתנות, השמיים הם הגבול. לכן התורה מספרת לנו, רמי, על יעקב ולבן, כדי שנבין איך הנפש שלנו עובדת, וכשנבין, אולי נצליח לשנות. ועוד נקודה לסיום, אם תרצו לצפות בסרטונים נוספים, פשוט תקלידו בגוגל הרב אהרון לוי, תרשמו כמנויים ותקבלו עדכון על כל סרטון או שיעור שעולים לאוויר. שבת שלום.